שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי זנב. וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השני לתשיעי במרץ 2019. זה המקום שבו אני מדבר על מהלכים שמימיים שבעצם משפיעים על כולנו, על בני כל המזלות. לפני שאני ממשיך, אני רוצה להגיד שכל מי שירצה הקלטות של סדנת שבתאי, קרמה בכל בית ובית בכל מזל ומזל, לגלות את האספקטים ההתפתחותיים של שבתאי, מוזמן ליצור איתי קשר. ההקלטות למי שיזמין מעטה יהיו 200 שקלים, הם היו 150, עכשיו הם 200, ואני אשמח לקבל מכם עוד מעוניינות ומעוניינים. בואו נגיע אל השבוע. אז מה קורה לנו השבוע בשמיים? אנחנו נכנסים לשבוע של ירח חדש. לא סתם ירח חדש, ירח חדש בדגים, בצמוד לנפטון. ירח חדש שלמרות הצמידות הזאת לנפטון ולמזל דגים, שנותנת לו אספקטים מאוד אמורפיים, מאוד פסיביים, מאוד רוחניים, אספקטים שלא שייכים כל כך לכאן ולעכשיו, אלא יותר לדברים נצחיים, למקום שהרבה יותר קדום, נקי וטהור, למקום שעמד שם עוד לפני המחשבות שלנו והמילים, למקום שיעמוד שם גם אחרי, למקום שהפשטות שבו והבסיסיות שבו מאחד את כולנו. הרבה פעמים אנחנו קוראים למקום הזה היקום, או אלוהים, או העולם, או הציבור, או כל התהליכים הקולקטיביים בעצם שייכים לנפטון. כשיש לנו ירח חדש שגם צמוד לכוכב ששולט בדגים וגם נמצא במזל דגים, זה סמל בשבילי שעשיתי מספיק, שעכשיו היקום אומר לי, עמלת, זרעת, נטעת, עכשיו זה כבר לא בידיים שלך, אתה לא שולט בהכל, ובעצם טוב תעשה עכשיו אם תיכנס לאיזשהו שלב של הריון פנימי, של הבשלה פנימית, של עיכול רגשי. כשנפטון מופיע בשמיים, לא סתם אומרים שזה זמן להתחבר לאלוהים או להתחבר לעולם או להתחבר לטבע, ליקום. זה זמן להתחבר פנימה, קודם כל, ולהבין שה... הישגים הגדולים ביותר של הזמן הזה יהיו בתחום הרוח, יהיו בתחום האמנות, יהיו בתחום היצירה, יהיו בתחום האינטואיציה, יהיו בתחום החיבור פנימה, לתוכי, לעצמי, לתת מודע, לקולקטיב. יהיו, כמו שאנחנו יודעים מתפילת ה... אני לא יודע איך קוראים לה, אבל יש את התפילה של AA ו-NA, שאומרת מה? The Serenity Prayer, אני חושב שקוראים לה. אומרת, הכוח, אנה תן לי את החוכמה להבדיל בין מה שאני יכולה לשנות לבין מה שאיני יכולה לשנות, את האומץ לשנות את מה שאני יכולה ואת היכולת לקבל בעצם את מה שאיני יכולה לשנות. וזה מאוד נכון לזמנים האלה, לזמנים של נפטון. אנחנו צריכים להבין שאנחנו פה סירה בזרם אוקיאני. אין שום דרך שאנחנו יכולים באמת לשלוט בדברים. המשוטים שלנו נחשבים. אבל כרגע, אם אנחנו ננסה לנצח את הזרם, לא נצליח. עכשיו, זה תהליך של נשימה פנימה, לא של נשיפה החוצה. זה קודם כל. אולם, עצם זה שזה משושה גם, גם לשבתאי וגם למאדים אותו ירח חדש, נותן לזה אספקטים הרבה יותר פרקטיים ואנרגטיים. כלומר, אנחנו יכולים לקחת את האחדות הזאת, אנחנו יכולים לקחת את המקום הטהור הפנימי הזה, את המקום שאולי לא שייך לכאן ולעכשיו, אבל שהוא תמיד היה שייך אלינו, ושאנחנו תמיד נהיה שייכים אליו. את אותו מקום אידיאליסטי, את אותו מקום פנטסטי, ג'ורג'ה, נכון. כן, מקום חלומי. מה עוד? יש לך עוד סופרלטיבים? זהו, נגמרו הסופרלטיבים, גם שתיקה, דרך אגב. ג'ורג'יה. אז... לא, אבל ג'ורג'יה, אני מנסה לדבר פה, לא יכולה, כל פעם אני מדבר, את עושה מיהו. נו, אבל זה בדיוק מה שאני התכוונתי.
טוב, נו, בסדר. ניתן לך לצאת. בבקשה. אז איפה היינו? אז זה זמן שעיקר הפירות שיצאו לנו, ייצאו בתחומים האלה, ייצאו בתחומים של התחברות לטבע, התחברות לאלוהים, התחברות לעצמנו. במקומות של לדעת מתי לוותר ולהניח לזרם לקחת את הסירה שלנו. מתי להבין שאין לנו יכולת באמת לצפות אפילו את מה שהולך לקרות. אנחנו צריכים לעשות את כל מה שאנחנו יכולים בשביל לעשות פה שגר ושכח, מה שנקרא, בעגה הצבאית. כמו כל ירח חדש, דיברתי על זה שזה במשושל, שבתאי ומאדים, נותן לזה אספקטים הרבה יותר פרקטיים ואנרגטיים, וזה מכניס את זה למקום שמאפשר לנו לקחת את החלום, לקחת את הפנטזיה, לקחת את מה שאנחנו מאמינים בו, את אותה אוטופיה, ולמשוך אותה אל תוך המציאות שלנו דרך בגרות ודרך מעשים ופעולות. כן, ג'ורג'ה, דרך בגרות ודרך מעשים ופעולות. בסך הכל, אחלה ירח חדש, תזכרו שבו, בכל ירח חדש, ג'ורג'ה, אי אפשר לנהל ככה וידאו איתך. אי אפשר ככה. אני רגע נתתי לך לצאת משם, את רוצה להיכנס מפה? את חושבת פה דלתות מסתובבות? בבקשה. אבל זהו, את לא... את לא יוצאת יותר. אין לצאת יותר. טוב. אז זה דבר אחד שקורה, ותזכרו שבכל ירח חדש זה זמן של החתמה אנרגטית. איך שאנחנו מתנהגים ומרגישים סביב הירח החדש, ממשיך איתנו קדימה ב-29 וחצי הימים הנוספים של המחזור. אז תהיו רגועים ונעימים, ויהיה לכם רגוע ונעים כל החודש! לא, אבל ברצינות זה עובד, חבר'ה, תנסו את זה. זה עובד אפילו בקטע של שעות. אם היה לכם בוקר עצבני ביום של הירח החדש, שליש החודש הראשון יהיה כזה. זה מדויק באופן מפחיד. אבל תנסו את זה בבית ותגידו לי אתם. בואו נדבר קצת על השבוע חוץ מזה. אנחנו עומדים בזמן שוונוס, כוכב מערכת היחסים, וההכנסה. נכון, ג'ורג'ה, נמצא בדלי. נכון, וגם במרובה לאורנוס. כלומר, גם הכוכב ששולט בדלי עומד במרובה לוונוס, וגם מבדלי המסכנה. זה זמן מצוין לרומנים, זמן מצוין לעלות על טינדר, זה זמן מצוין להיפרד מהחבר או מהחברה שלכם. זה זמן מצוין סתם, אני צוחק כמובן, אבל הם לא... שלא יתפסו אותי ברצינות. אל תתפסו אותי ברצינות, ג'ורג'ה אומרת. אני כמובן מדבר על זה שזה זמן שאנשים בדרך כלל בו רוצים לחדש ולהתקדם ואין לנו סבלנות, והרבה פעמים הם פוצחים ברומנים או שוברים מערכות יחסים, אבל אנחנו יכולים גם להכיר אנשים חדשים בזמן הזה, ואם אתם נמצאים בתוך מערכת יחסים ומעוניינים לשמור עליה, אז תעשו לעצמכם טובה, תהיו יותר סובלניים עם בן הזוג או בת הזוג שלכם, ותבינו שצריך לשנות, צריך לחדש, אפשר במאמצים משותפים לעשות את זה ביחד. מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, נכנס לחתיכת רטרו בשישי לחודש כבר. אנחנו מרגישים את העצירה שלו הולכת ואת העתה שלו עד כדי עצירה. יכול להיות שיהיו יותר בעיות תקשורת, לוחות זמנים יכולים להשתבש. צריך להעניק יותר זמן ברבור לתכנונים שלנו, להסתכל יותר על האותיות הקטנות. זה לא זמן להפסיק לנשום בו, וזה לא זמן להפסיק לעשות בו עסקים, זה לא זמן לא לחתום על דברים, אבל זה זמן לשים לב יותר לפרטים הקטנים, להבין שההיגיון שלנו לא פועל אותו דבר, ולא באותה מידת דיוק. ולכן, אנחנו יכולים מצד אחד לראות דברים באור שונה, להבין דברים שלא היינו מבינים אחרת, אם אין לנו בדרך כלל מזל, אז... כשמרקורי בנסיגה יכול להיות לנו מזל נהדר פתאום, אנחנו צריכים לנצל את זה, אבל צריך לשים לב לפרטים הקטנים. ג'ורג'ה, את מדברת כל כך הרבה היום, ותאמיני לי, מילא היית אומרת פה איזה משהו מחדשת, אבל את לא בדיוק מוסיפה פה לשיחה היום. אז בואו נראה. כן, נכון. ראשון, שני,
דווקא ימים מאוד נחמדים בשמיים, בסך הכל. בוא נגיד שראשון בערב יכול להיות קצת עצבני, תשימו לב לזה. אבל חוץ מזה יש צמידות של הירח וונוס ומשושה אל יופיטר בימים האלה. זה ימים להיות גמישים, זה ימים לאפשר לעצמי לצאת מהשגרה קצת, זה ימים לנסות דברים חדשים. ביום שלישי החמישי כבר מרקורי עוצר, הבעיות תקשורת עלולות להתגבר, יכולים להיות יותר תקלות, וגם אם אנחנו מעבירים מסרים או מקבלים איזשהו מידע בזמן הזה, לוודא שהמידע הזה הובן כראוי, לוודא שהמידע הזה נקלט כראוי גם מצדכם. השישי לחודש, אורנוס גם עובר לשור. אורנוס היה בשור, חזר למזל תלה, ועכשיו חוזר למזל שור. הוא ישהה במזל הזה בערך 7 שנים. כשאורנוס מגיע, הוא עושה חידושים והוא עושה מהפכות. הוא עושה שינויים פתאומיים. כשהוא מגיע למזל שור, הוא מדבר על האדמה, הוא מדבר על הכסף, הוא מדבר על האוכל, הוא מדבר על הקרקעות, הוא מדבר על הכלכלה, הוא מדבר על הגוף שלנו. וכל הדברים האלה נתונים לשינויים ולחידושים, ואנחנו רואים את זה כמובן בשינויים הגיאופוליטיים, במערכות הכלכליות, בביטקוין, בכל האוכל האורגני, בחידושים הגנטיים, באנשים שבעצם מערבים בין הטבע לבין המכונה. סייבורגים, זה אורנוס בשור דרך אגב. אז אורנוס מגיע לעשות מהפכות בדברים הכי יציבים ובסיסיים בחיים שלנו, ובקשר שיש לנו עם החושי ועם הממשי ועם החומרי, ולהביא אותו מאוד מהר קדימה. אנחנו יכולים לראות תוך 7 שנים חידושים מדהימים בתחום המזון, בתחום התרופות, בתחום הנדוס הטבע, בתחום הבנייה, בתחום הכלכלה. כלומר, צפו לזה, ממש תצפו לזה. העניין הוא שזה יצטרך להיעשות בדרך שהיא לא מרדנית מדי, היא לא אליטיסטית מדי, והיא לא מסוכנת מדי. אורנוס יכול להיות מדי אקספרימנטלי. אז הירח החדש שלנו זה כבר בשישי לחודש, אז 150 ממש לשים לב למה שקורה בתוכי. דיברנו על כל מה שהירח הזה אומר, פחות או יותר. השביעי לחודש, לשים לב לא לאכול ולשתות יותר מדי, גם לא לדבר יותר מדי בזמן הזה. זה זמן שאנחנו יכולים לנטות בו, להיות פחות דיסקרטים ופחות מלאי טקט ממה שאנחנו בדרך כלל. תשימו לב בכלל לאורך השבוע הזה. יום שישי מצוין למערכות יחסים, מצוין לחברים. האמת היא ששבת מצוינת גם לעבודה. אנחנו מגיעים לזמן שבו השמש עומדת במשושה לשבתאי, אז לכל אורך הימים האלה שמובילים אל שבת, זה בכלל זמן טוב לעבודה ולקדם פרויקטים חשובים או אסטרטגיים עבורנו, לא רק בתחום של הקריירה, עם אנשים נוספים סביבנו, לעבוד בצוות. ממה צריך כן להיזהר בסופש הזה? לא להיות שופטים מדי ולא להיות דרמטיים מדי, כי אנחנו יכולים להיות כאלה. אז זה כל מה שהיה לי להגיד לכם להשבוע. אני מקווה שאתם נהנים מהווידאוים האלה. אם כן, תספרו לי, התגובות שלכם חושפות את הווידאוים האלה ליותר אנשים, וגם השיתופים הנפלאים שלכם. אז תודה על שניהם, וכמובן לייעוצים אישיים, לכיתות לימוד, קורסים ושיעורים פרטיים, ניתן לפנות אליי כאן. בועז פיילר וג'ורג'ה אוף קמרה, שיהיה לכם שבת שלום, שבוע טוב, שתחיו הרבה ותשגשגו. להתראות.